אז אני התחלתי פה בית, ואיך זה הגיע לשם? אני התחלתי פה בית, ואז חשבתי, בוא נראה את ההמשך לכם. בוא נראה. אז בוא נראה. אז עכשיו אני רוצה לעשות סלון, לא סלון. פה אני עושה חדר. לא, אני רוצה לעשות חדר למעלה. אוקיי, את החדר של הילדה הגדולה אני הולכת לעשות למעלה. זה של הילדה הבינונית. נעשו בינונית. ואל תדאגו, אתם תראו למה לוקחת את העציצים. אני רוצה כאילו עכשיו לעשות חדר לילדה. שגרה למעלה. שגרה. טוב. אז קודם כל אני מתחילה עם לסדר את כל הרצפה ולהוציא את הדברים, כי זה הולך להשתנות במקום הזה. נעיפון את זה ולמה לא זה. עכשיו אני הולכת לשים פשוט ככה צבע, אותו הדבר בהתחלה של המעלית. אפשר לשים פה צבע? לא, אפשר. טוב, בואו נסתכל פה. בואו נראה מעמד גלידה. דווקא יפה. תראו כמה דברים יש ברור. טוב, פתחתי את החדר. אני רוצה לעשות את זה כחדר, את כל המקום הגדול הזה. מתחילים עם המיטה, אני עושה פשוט מיטה רגלה, ועכשיו מתחיל הדברים. בואו תראו. אני חשבתי אולי לשירותים להעתיק ממישהו. אז להעתיק את האידאה כזה. כן. קופי אידאה. פשוט קופי את האידאה, אוקיי? קופי את האידאה. זה גם קופי את האידאה, אבל כאילו את זה אני כבר יודעת בעל פה. אז כן, אני פשוט עושה את זה. יש את זה. יש בננה, יש בטטה, בלבלבלנה, בנטרה. שמתי בסם. לא כאילו עליי, גם שיט לקות. וגם לא על מישהו כזה. אני גם באמת כאילו, דווקא בוקר כאילו בפשש של הדבר הזה. שהכנתי עכשיו. אני לא יודעת איך קוראים לזה, פשוט את השיטה הזאתי. אני הצלחתי לקחת את זה. לא כל כך קשה לקחת דברים מימים של היום. אני אומרת את זה כאילו אני יודעת הימים שהיו. טוב. אוקיי. בואו ניקח גם את זה. אוי, דוג, זה יפה יותר יפה. לא צריך לדאוג. לא, זה נכון. זה נייס. סבבה, עכשיו אני לוקחת את זה ושמה את זה פה בצד. לא, אני צריכה שזה יהיה קדימה, יופי. בואו נמשיך אם נשים את זה כאן ואת זה ולהוסיף את זה לא, את זה לא צריך. יש לה מלא סקינקר, זה לוקח לה כאילו יום שלם לעשות סקינקר ליום. ואני שם את הפנים האלה כי הוא מתייבשות ואז מקלבים אותם.
טוב, וזה מה אני כן אשים את זה. עד עכשיו נראה סבבה. אוקיי. ושים פה מגבת. לא. טוב. ועכשיו לשים את זה. ואופסי. עכשיו אני מורידה את זה שלא יתקע. ואותו דבר כאן. אוקיי. עכשיו אני רוצה לשים לה טלפון. אז בוא נשים את זה. עכשיו אני מחפשת נר ספציפי. כאילו לא מצאתי אותו. אז שמתי בינתיים נר כזה. אבל זה רק אם אני כאילו לא אמצא אותו, אז אני אשאיר את זה. יש פה מלא נרות. מלא. אבל מה שאני מחפשת את זה? אני צריכה לדעת. אני כאילו עכשיו מחפשת את זה כאן. לא חיפשתי בכל המקום כמה. כי אני חושבת שזה כזה למטה. אני גם לא זוכרת אותי לקחת אותו פעם שבוע שמה. אז כן. רגע. רק עושה פה בעיה קטנה. כאילו לא אני עושה את הבעיה הקטנה. כאילו קרה לי בעיה קטנה אז אני מתקנת. אז כאילו תיקנתי אותה. טוב. אבל בקיצור שהבנתם. זה שקט. אני מחפשת את הנר, נר הוורוד. טוב, ביי. אז זה רק מחכה לבעל החדר. טוב, בכל מקרה. אני מחפשת את הנר. אני לא מוצאים גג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 גgg אבל מה שאני מחפשת כלום סירסלי טוב, עדיין לא מצאתי אותו לא אוקיי אני אנסים את החדר הזה קצת אני מוסיפה כאן עציץ וגם עציץ לייט סבבוש זהו, אני חושבת שאני סיימתי. לא, רגע, בעצם אני רוצה לעשות משהו כאן. מקלחת. לכלב או לכלבה, ידיים, החלטתי באיזה חיה אני לוקחת. כאילו, אני החלטתי כלב, אבל כאילו, אני לא החלטתי כלבה. או איזה סוג של כלב. טוב, הבנתם, קיצור, מקווה, כאילו שהבנתם, אוקיי. אוקיי. יופי. ועכשיו אני נכנסת לשירותים ולמבשת שיניים. לא הייתי צריכה לעשות את זה ככה. ואז אני לוקחת צ'יפו, מרוקנת אותו. כמו שאתם רואים. ואז זורק אותו לפח. לא באמת.
ואז אני נכנסת לספה הזאתי, במקום של הסלונקים, ואני לוקחת חטיפים מכלבים ופשוט שמה בתוך התיק. לא לשאול למה שמתי את זה שמה, אתם תראו בכל מקרה עוד מעט. אוקיי, ועכשיו את זה, אופסי. עכשיו אתם תראו למה לקחתי את זה. נו, יופי. עכשיו מה רציתי? נכון, להיכנס לשירותים, אז לא כאילו באמיתי, התכוונתי כאילו בתוך הבקעה. טוב, ואז אחרי זה אני פותחת את זה ולוקחת את המברשות ושמה את זה. תשלח אותו למזכירה, אני לא צריכה את זה. מגבת, 2 מגבות. אני חשבתי על להעתיק ממישהו את המקלחת, אבל את המקלחת של הפטדם, לא של הכלב. אז כן, יש פה דברים שהם חשבתי על לקחת אותם, אני צריך את זה. מה אני צריכה? מה עוד אני צריכה? אנחנו נייר פה ולחפש מה אני לוקחת את המרה העבודה הזוהרת הזאת, שהיא מאוד יפה, ופח כמובן אני שם אותו, וזה בקיים של הכלב. עכשיו רגע, אני לא סיימתי בעצם, אני יורדת רגע, אני בדקת אם אני שמתי פה משהו שאני רציתי לשים אותו. אוקיי, שמתי כי ראיתי אותה מברשת שיניים, כאילו רגע, מה? לא ידעתי שהיה פה חלוק, ולא ידעתי שזה בא עם מתנה חלוק בחינם. טוב, זאתי מבט דם מבטים של הכלב שהתחלתי. טוב, בואו ניקח את זה, תראו, לקחת את זה ומנפדה, פשוט שמה ככה שמה מה תחלוק. אוקיי, זה מה שיש לנו בינתיים, מקווה שנהנתם, והסרטון הכי קצר נראה לי שעשיתי ever, הכי קצר שאני אעשה אולי בחיים שלי, אולי אני עייפה כי עכשיו איזה לא יודעת כמה, לא יודעת מה השעה, ואני ישבתי כבר עד 3 בלילה, אז כן. טוב, ביוש, ונראה אתכם בסרטון הבא, וכן, זה היה לבינתיים מה שעשיתי, מקווה שהיה לכם כיף. בום בום שקה בום בום, ביי.